פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת קורח, שנת תש"פ, פותחת התורה ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי, ודתן ואבירם בני אליהב, ואון בן פלד בני ראובן. ויקומו לפני משה ואנשים מבני ישראל 50 ו-200, נשיאי עדה, קריאי מועד, אנשי שם. ויקהלו על משה ועל אהרון ויאמרו עליהם, רב לכם כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם, ומדוע תתנשאו על קהל השם? וישמע משה ויפול על פניו, וידבר אל קורח ואל כל עדתו לאמור, בוקר ויודע השם את אשר לו ואת הקדוש ויקריב אליו, ואת אשר יבחר בו יקריב אליו. לפני שניכנס לנושא המרכזי שאנחנו רוצים לעסוק בו בעזרת השם היום, נקרא רק שורה אחת ברש"י. רש"י הקדוש על הפסוק ויקח קורח כותב רש"י, פרשה זו יפה נדרשת במדרש רבי תנחומה. ידועה שאלתו של התז, התז שואל איך רש"י כותב דבר כזה. רש"י אומר, פרשה זו יפה נדרשת במדרש תביא תנחומה. ישנה גמרא במסכת עירובין, אומרת הגמרא, האומר שמועה זו נאה וזו אינה נאה, מאבד הונה של תורה. אם אחד אומר, הרעיון הזה מאוד יפה וזה לא יפה, אז הוא מאבד הונה של תורה. אז איך רש"י הקדוש כותב, פרשה זו יפה נדרשת במדרש תביא תנחומה? יש ספר נפלא שנקרא בשם תיבת גומה. תיבת גומה זה ספר של הפרי מגדים. הפרי מגדים כותב בדרך הלצה. הלצה של הפרי מגדים, דברי תורה ודאי, אבל הלצה של הפרי מגדים מעניינת. כותב הפרי מגדים, כתוב בפסוק, דבר בעיתו מה טוב. אומר הפרי מגדים, אם מגיע דרשן לבית הכנסת בערב פסח, פרשת ויקרו, פרשת צו, ונותן דרשה על פסח, נו, זה דבר בעיתו, אז זה מה טוב. הוא מגיע בחודש אלול ומדבר על תקיעת שופר ותענית יום הכיפורים, זה דבר בעיתו מה טוב. למה? כי זו דרשה על ענייני יום הכיפורים. אם הוא מגיע בחודש כסלו ונותן דרשה על חנוכה ועל הסופגניות, זה דבר טוב, זה דבר בעיתו מה טוב. אבל מה קורה, אומר התיבת גומה, מה קורה אם חזן מגיע בחודש ניסן, ערב פסח, ואומר, רבותיי, יש לי חידוש עצום בענייני סופגניות, למה יש בזה ריבה? אבאלה, מה קרה לך, הכל בסדר? מה, עכשיו נזכרת סופגניות עם ריבה? זה תשאיר בעזרת השם, תשמור את זה בבטן עד בעזרת השם חודש כסלו, תרשום לך את זה ביומן, שהסוגיה של הריבה זה דבר רציני, וזה שווה שיעור, ובעזרת השם, בחודש כסלו, איפה שיזמין אותך, תדבר על הפונצ'קס עם הריבה. מה עכשיו נזכרת בעניין הזה? אם פתאום באמצע השנה, בחודש אדר, תפסת איזה רעיון נפלא על חרדת יום הכיפורים, אז נכון, דווקא באדר זה עוד יכול ללכת, כיפורים ככיפורים, אבל אם זה נתפס לך בחנוכה, חנוכה זה גם עוד יכול ללכת, כי כתוב בספרים שחנוכה זה סיום מערכת יום הכיפורים, אבל תמוז, גם תמוז יכול ללכת, תמוז ראשי תיבות, זמני תשובה, משמשים ובאים. טוב, בוא נאמר באיזשהו מקום שזה לא שייך כל כך. מה עכשיו אתה מדבר לי על חרדת יום הכיפורים? מה התשובה? התשובה, זה לא שייך עכשיו. אז זה דבר בעיתו מה טוב, אבל אם זה לא בעיתו, מה אתה נכנס בתוך העניין הזה? אומר הספר, תיבת גומה, תשובה מאוד יפה. פרשה זו יופי נדרשת במדרש רבי תנחומא, פירוש הדבר. שפרשה זו זה תמיד דבר בעיתו מה טוב. בכל מקום שאתה בא, אתה יכול לדבר על ענייני מחלוקת, וזה יפה נדרשת, זה פשוט דבר בעיתו מה טוב. אין לך מקום ואין לך פינה שאתה לא יכול לדבר על ענייני מחלוקת, זה אקטואלי ורלוונטי בכל עת ובכל שעה. עד כאן הדברים שכותב הספר תיבת גומר, כמובן שהוא כותב את זה בדרך הלצה, אבל לדאבוננו זה כבר לא כל כך מצחיק, משום שהדברים האלה, לדאבוננו, מתרחשים בהרבה הרבה מקומות. ויהי רצון שבקריאת התורה הזאת של פרשת קורח נרבה באהבה ואחווה ושלום ורעות. אמן. אדם אחד נכבד הראה לי דבר פלא.
אני מביא את זה לפני שניכנס לעומק הסוגיה. יש ספר שנקרא בשם הפרקסטה דעניה, זה שם הספר. מחבר הספר קראו לו הרב הגאון רבי דוביץ' פרבר. הספר הודפס בשנת תש"ן, לפני 80 שנה בדיוק. כמדומני שהוא נפטר בשנת תשכ"ב, היה אחד מגדולי רבני רומניה. הוא כותב דבר פלא, בעיר אחת שנקראת עיר קמפנה. אני מביא את הסיפור הזה רק כדי ללמוד, כמובן לא להלכה, וכל רב דבר צריך לשאול רב. אני רק מביא את הסיפור שנראה מה הוא כותב. היה עיר אחת שקראו לה קמפנה. בעיר הזאת היה רב, והרב הזה קראו לו רב דוביץ' פרבר, לא בטוח שהוא היה הרב שם, בכל אופן היה עיר, ששם העיר הזאת בבית הכנסת בחרו חזן. נו, החזן הזה שהקהילה בחרה, ירא שמיים גדול הוא לא היה, והיות והרב מאוד לא מצא חן בעיניו החזן הזה, הוא רצה לעשות מחאה גדולה סביב העניין הזה, והמחאה הגדולה הזאת הייתה אמורה לפלג את הקהילה. אלה שמצדדים בחזנות יעדיפו אחד שהוא חזן ופחות ירא שמיים, ואלה שמצדדים בירא שמיים הוא פחות חזן. נו, השאלה מה עושים? בקיצור, בחרו באיזה חזן אחד, שהחזן הזה לא היה מלמד וב צדיקים שבדור, יותר קרוב לממתת מאשר ללמד וב, וכיסר היה עם זה קצת בעיה. הוא פחד שתפרוץ מחלוקת בקהילה, אז הוא שלח שאלה להגאון רבי יוסף מפוזנה. רבי יוסף מפוזנה היה חתן של הנוידה ביהודה. הוא שלח אותו שאלה לשאול, שכך וכך מתרחש בקהילה, מה לעשות? הוא כתב לו תשובה, ואת התשובה הזאת אני רוצה להקריא בפניכם. כנראה שהרב יוסף מפוזנה הכיר את החזן המדובר, הוא ידע במה מדובר, אז הוא כותב כך. שמעון זה, החזן הזה קראו לו שמעון, שמעון זה דורש כל עתים שבתוירו. איפה שכתוב עת בתורה, הוא דורש. ובעיקר הדרשות שלו זה בעת החזיר, את השפן, את הגמל ואת הארנבת. שם הוא חזק בנושאים האלה. כיוון שהגיע לעת השם אלוקיך תירא, פירש. מה שקשור ליראת שמיים, שם הוא לא בקטע. את החזיר, את השפן, זה הקטעים שלו. בעת השם אלוקיך תירא הוא לא נמצא, אז הוא פירש. יפה. ועם כל זה, כותב לו הרב יוסף מפוזנה, ועם כל זה, מוטב להעמיד צלם בהיכל. צלם בהיכל, הכוונה לחזן, לשים אותו ליד הבימה, צלם בהיכל, ובלבד שלא להחזיק במחלוקת. כך הוא כותב לו תשובה, רק שנלמד, כמובן צריכים לשאול רב, אנחנו לא מתמצאים בזה במה יוצרים מחלוקת, במה לא יוצרים מחלוקת, אבל הבאתי את הדוגמה הזאת, דוגמה יפה מאוד. טוב. מה שנוגע אלינו זה מחלוקת קורח ועדתו שיפה נדרשת בכל מקום ומקום, והייתי רוצה קצת לדבר על מחלוקת קורח ועדתו. הכותרת הזאת, קורח ועדתו, לקוחה כידוע לכולם ממשנה באבות. המשנה באבות בפרק ה' אומרת המשנה, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים, ומחלוקת שאיננה לשם שמיים אין סופה להתקיים. איזו היא מחלוקת שהיא לשם שמיים? שמאי והילל, או הילל ושמאי, ואיזה מחלוקת שהיא לא לשם שמיים, קורח ואדוסוי. למה בחרו דווקא את הילל ושמאי? זה צריך לדעת, יש עדי כמה ביורים, אבל זה לא שיעור בפרקי אבות, נשאיר את זה. בכל אופן, מה שכתוב אצלנו, זה היסוד הזה, מחלוקת לשם שמיים זה הילל ושמאי, ושלא לשם שמיים זה מחלוקת קורח ואדוסוי. השאלה שכולם שואלים, היא שאלה, למה קורח ועדתו? קורח ועדתו זה אחד. קורח ועדתו צריך להיות מול משה ואהרון, אז צריך לומר איזה מחלוקת שלו לשם שמיים, קורח ועדתו מול משה ואהרון. למה אתה אומר קורח ועדתו? קורח ועדתו זה קבוצה אחת. כמו שאתה אומר לי הלל ושמאי, יש לך הלל ומולו יש שמאי, אותו צריך להיות להפך, אז צריך להיות שיש לך קורח ועדתו מול משה ואהרון. זו השאלה שכולם שואלים, ואנחנו בעזרת השם רוצים לבאר אותה. לפני שניכנס לעניין, אני רוצה להביא בפניכם דברים מרגשים מאוד שכותב הספר אוזניים לתורה על המשנה הזו. הספר אוזניים לתורה מדבר על המחלוקת הזאת של קורח ועדתו. אומר האוזניים לתורה, חז"ל מחפשים איזה מחלוקת שלא לשם שמיים, קורח ועדתו. אפשר לחשוב שכל המחלוקות שהיו קודם בעם ישראל בתוך המדבר זה היה מחלוקת שהיא לשם שמיים, שצריך להגיד לנו שזה לא לשם שמיים.
המתעוננים, זה היה לשם שמיים, המתאהבים היה לשם שמיים. כל מה שהיה בעם ישראל שבאו בתלונות שהם רוצים בשר וקסנו בלחם הקלוקל, נקרא בשבוע הבא. שעם ישראל התלונן על המים, הגיעו למראה ואין מים לשתות, הגיעו לרפידים ואין מים לשתות, והיה רבעה ממשה. שבוע הבא בעזרת השם, פרשת חוקס, מרים הנביאה הסתלקה לבית עולמה, התאריך היה י' בניסן, ומשה ואהרון יושבים שבעה בתוך אוהל אחד, שני האחים שלה, ועם ישראל ניקל על משה ואהרון, כתוב במדרש שהם באו, ואהרון אומר לו, וואו, תראה כמה אנשים באים לנחם, משה רבינו אומר, זה לא פרצופים של מנחמים, זה פרצופים של אנשים שבאים לאלימות. וירא ועם ממשה ויאמרו לאמור, ולו גוונו בגווה אחינו לפני השם. הלוואי והיינו מתים בדבר, אומר רש"י, רק לא למות בצמא. ולמה הבאתם את קהל השם אל המדבר הזה, למות שם אנחנו בעירנו, ולמה אליתונו ממצרים להביא אותנו אל המקום הרע הזה, לא מקום זרע ותאנה וגפן ורימון ומים מים לשתות. ויבוא משה ואהרון מפני הקהל, אומר האבן עזרא, כדמות בורחים. הם ברחו, משה רבינו ואהרון ברחו מהם. נו, תאר לעצמך, מוישה ואהרון בורחים מהעם, זה לא כתוב עליה שהיא לא מחלוקת לא לשם שמיים. נו, מה אתה צריך להדגיש לי כאן שזה מחלוקת לא לשם שמיים? כותב הספר אוזניים לתורה, חז"ל הקדושים רצו לפתוח לנו את העיניים. למה לפתוח את העיניים? כי כל מי שמסתכל על קורח ועדתו, אומר, תשמע, זה נשמע לי מחלוקת לשם שמיים. המחלוקת הזאת נפתחה בהלכות ציצית. עם מה התחילה המחלוקת? חז"ל הקדושים, למה שואלים, למה נשמחה פרשת קורח לפרשת ציצית? מה אומרים חז"ל? המחלוקת פרצה בעקבות ציצית. קורח חוזר הביתה ואומר לרעייתו הרבנית, אומר, מה למדו היום בבית מדרש? אומר לה, קורח, למדנו שכשהאדם עושה, יש לו בגד של ארבע כנפות, שם שלוש חוטים של לבן וחוט אחד של תכלת. אומרת לו, מה העניין של תכלת? כי תכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע לכיסא הכבוד. נפלא ביותר. שואלת הרבנית קורח, ומה יהיה אם למישהו יהיה בגד שכולו תכלת? אז הוא גם כן יצטרך חוט של תכלת, כל כולו תכלת, אז הוא גם כן יצטרך תכלת. ככה שואלים שאלה, שאלה יפה מאוד. אומר לה קורח, אני לא יודע, אני אשאל את משה רבינו. אומרת לו הרבנית קורח, לפני שאתה שואל את משה רבינו, אני אעשה לך בגד, שיהיה לך דוגמה. אעשה לך בגד, לקחה בגד יפה עם 250 חוטים, ועשתה בגד כולו תכלת, ואמר, תבוא למשה רבינו, ותראה לו, תגיד, זה צריך, אל תגיד לו אותם בגד, תראה לו את זה, תראה לו בגד, מה שנקרא תכלת. זה גם צריך חוט של תכלת או לא? שאלה יפה מאוד. היא רוצה לדעת, אם חוט אחד מזכיר את הים והים מזכיר את הרקיע, אז למה שלא יהיה בגד שכולו תכלת יזכיר את הרקיע? התשובה היא שכולו תכלת לא מזכיר את הרקיע. כולנו יודעים שבגד שכולו תכלת לא מזכיר רקיע, בגלל שאדם, גם בני אדם שגרים מול הים, לא נזכרים הרבה מהקדוש ברוך הוא. לא ראיתי שחסידי סטריקוב גרים כולם מול הים. גם לא ראיתי חסידי צ'רנוביל שמה. אז אני מבין שמול הים לא נזכרים כל כך בקדוש ברוך הוא, אלה שגרים שם בדרך כלל שוכחים ממנו די קרוב. אז לכן הוא אומר, כשאתה רוצה לשכוח אתה הולך לאזורים האלה. ולכן לא נראה שתכלת מזכיר, אחרת אם צבע תכלת היה מזכיר את הקדוש ברוך הוא ומזכיר את כיסא הכבוד, אז כל הטייסים היו חסידי ויז'ניץ. אם אתה רואה שהטייסים לא עם פאות מסולצלות, אז אתה מבין שאחד שטס כל הזמן בשמיים, לא נראה לי שהוא כל כך נזכר בקדוש ברוך הוא, אלא מה? החוט הזה הוא חוט ייחודי, הוא בא מחילזון, זו סגולה מיוחדת שהקדוש ברוך הוא נתן בחוט הזה, שתכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע לכיסא הכבוד. אז זה דבר סגולי, טוב, נפלא ביותר. יוצא שהמחלוקת פרצה מסביב לזה. השאלה הבאה שהם שאלו, מה קורה, בית צריך מזוזה? אם בית שיש בו ספרים, גם צריך מזוזה או לא צריך מזוזה? נו, אומר הספר אוזניים לתורה, כל שמי שמסתכל מסביב, אומר, תשמע, זה שאלות פצצה, זה שאלות טובות מאוד, הם שואלים על מזוזה, על ציטיט, על בערת כגריס, יש לך מלא שאלות יפות מאוד, זה נראה ויכוח הלכתי, יש לך מחלוקת של ההלכה. חוץ מזה, מה הם רוצים? רוצים להיות כהנים גדולים, מה אפשר לחשוב, מה הם רצו? רצו להיות ראש ממשלה? רוצים להיות כהן גדול, הם רוצים לשרת. אז למה אתה אומר שהם לא בסדר? אומר הספר אוזניים לתורה, לכן באו חז"ל ואמרו לך, תשמע, אל תסתכל על המחלוקת הזאת, שאלות יפות מאוד מציצית, שאלות ממזוזה, שאלות של בערת כגריס, הכל לא לשם שמיים. השאלות האלה, ההתנהגות הזאת, מה שהם עשו נגד מוישה רבינו, שלא תדמיין לרגע שהשאלות האלה יש בהם איזשהו ממד של לשם שמיים. ולכן דווקא במחלוקת הזאת ראו חז"ל לציין איזו היא מחלוקת שלא לשם שמיים, זו מחלוקת קורח ועדתו. ולמדנו מכאן מה שאומר רבי אליעזר הכפר במשנה באבות בפרק ד', הקינה, נקרא את זה בעזרת השם השבת, הקינה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם, האדם בה"א הידיעה,
אמרו רבותינו בתורת המוסר, האדם יהיה האדם הגדול בענקים, כאשר יש לו את אותם דברים האלה של קנאת, אהבה וכבוד, גם האדם הכי גדול בעולם יכול לצאת מן העולם בעקבות המעשים האלה. אנחנו רוצים ללכת לביאור העניין של קורח ועדתו, על פי רעיון נפלא של האברבנל בספרו. האברבנל בספרו עומד על השאלה, על תשובה של משה רבינו לעדת קורח. אומר האברבנל, כתוב בפסוק, וידבר אל קורח ואל כל עדתו למור, בוקר ויודע השם את אשר לו, ואת הקדוש ויקריב אליו, ואת אשר יבחר בו יקריב אליו. פסוק אחד, משה רבינו חוזר על אותו משפט שלוש פעמים, בוקר ויודע השם את אשר לו, אחד, שתיים, ואת הקדוש ויקריב אליו, שלוש, ואת אשר יבחר בו יקריב אליו. זה כמו שאתה שואל אותה שאלה, למה, מדוע ואיך? זה אותו דבר, למה אתה צריך לחזור על זה? אמרת ואת הקדוש ויקריב אליו, מספיק, אמרת את אשר יבחר בו יקריב אליו, הסברת, למה צריך לחזור בוקר ויודע השם את אשר לו, ואת הקדוש ויקריב אליו, ואת אשר יבחר בו יקריב אליו. כך שואל אברבנל. אומר אברבנל תשובה נפלאה, רק קצת נוסיף על הדברים שלו כדי שהדברים יובנו. אומר אברבנל, דע לך שהיו כאן בסך הכל במחלוקת הזאת 254 אנשים. זה כמות האנשים שהייתה במחלוקת. יש 250 מקטירי קטורת, חוץ מזה יש דתן, אבירם ואון בן פלט וקורח. אלה זה כמות האנשים שישנם. און בן פלט, אשתו הצילתו, כך אומרת הגמרא. חוכמת נשים בנתה ביתה ואיוולת בידת הארסנה, חוכמת נשים, אשתו של און בן פלט, הצילה אותו. ואיוולת בידת הארסנה, זה אשתו של קורח, שארגנה את הבלגן. אז זה מילא עוד... און בן פלט יצא מן העניין. טוב, מי נשאר? דתן ואבירם. צריך לדעת שדתן ואבירם הם רשעים בעצם. זה לא דבר חדש. הם עוד אצל משה רבינו, עוד במצרים, ויוגד לברו כי ברח העם. מי אמר? דתן ואבירם, אלה הלכו אליו. משה רבינו אומר לא לצאת ללקוט בשבת, מן. מי יצא ללקוט מן בשבת? דתן ואבירם. עוד פיזרו מן. פיזרו מן כדי שיראו שהמן יורד. עוד מה קרה? הקדוש ברוך הוא שלח ציפורים. ואכלו את זה, נפלא ביותר. קורח בכלל לא איתם ברמה, כותב האבן עזרא בפרשס פנחס, כותב שדתן ואבירם היו, כך הוא כותב שמה, והנה ראת דתן ואבירם קשה משל קורח. קורח היה אדם מרומה מאוד, לא צריך לדעת, הוא לא, מתואני אהרון היה. חזל במדרש שמים אותו במשוואה מול אהרון הכהן, אשר יחדיו נמתיק סוד, בבית אלוקים נהלך ברגש, אומרים חז"ל, אשר אסדיו נמתיק סוד, זה קורח ואהרון, שמים את שניהם על אותו משקל. זה מעין מה שכדל חז"ל הקדושים אומרים במשנה באבות, אם שמים את זה בכף מאזניים אחת והוא בכף השנייה מכריע את כולם, חז"ל אומרים אשר יחדיו נמתיק סוד, הם שניהם ביחד שווים. נלמד אותנו שלא היה אדם פשוט קורח, קורח לא היה אדם פשוט. 250 איש זה עוד סיפור בפני עצמו. חלק מהמפרשים אומרים שהחלוקה הזאת של 253 אנשים חוץ מקורח, אלה כולם היו נציגים של סנהדרין קטנה כפול 11 שבטים. בסנהדרין קטנה יש 23. 23 כפול 11 שבטים נותן את המספר 253. און בן פלט נפל בסוף, אז נשארו 252. מה צורת החלוקה שלהם? מה היה כאן? אז אני אומר מה שאומר אברבנל, אבל עם עוד כמה תוספות מהדברי אברבנל. אומר אברבנל, קורח רצה להיות כהן גדול. כהן גדול, הוא אמר, אני רוצה להיות כהן גדול. מה הטענה שלו? הטענה שלו פשוטה. אהרון הכהן היה מנהיג לפני שמשה רבינו בא. היה מנהיג של מצרים, היה ישראל במצרים. אמרם היה המנהיג, גדול הדור היה. אמרם נפטר, אהרון קיבל את ההנהגה. משה רבינו היה במדיין, אז הוא קיבל את ההנהגה. כשמשה רבינו נגלה אליו הקדוש ברוך הוא בסנה, אמר לו אתה תהיה מנהיג. משה רבינו לא רצה ללכת. שבעה ימים משה רבינו מנהל מסע ומתן עם הקדוש ברוך הוא, לא רוצה לפגוע באהרון, עד שאמר לו תלך ורעך ושמח בליבו. אז הקדוש ברוך הוא אמר לאהרון, אתה לא תהיה, עכשיו משה רבינו נהיה. שואל קורח שאלה מאוד פשוטה, לא מבין, הקדוש ברוך הוא אמר שאהרון לא יהיה מנהיג. אם אתה נהיית מנהיג, אז משפחת אמרם קיבלה נציגות. משפחת אמרם, אמרם גדול הדור היה, הבן שלו ממשיך להיות גדול הדור, זה משה רבינו. מה אתה נותן את הג'וב הזה הבא בתור, כהן גדול, למה אתה נותן אותו לאהרון הכהן? למה? התפקיד הבא מגיע לנו, אנחנו משפחת יצהר, זה המשפחה הבאה במשפחת קהת. לקהת היו ארבעה בנים, אמרם, יצהר, חברון ועוזיאל. רש"י אומר שנתקנה בנשיאותו של אליצפן בן עוזיאל. אומר אברבנל, מה פתאום? הוא טען על מה?
הוא טען על קורח בכלל. הוא רצה שמה? שקורח רצה שהוא היות בו הבן של יצהר, מגיע לו התפקיד הזה. טוב, למה? הוא הבחור של הבן השני, נפלא ביותר. יש לו גם ראיה של השני מגיע. מה הראיה של השני מגיע? כיוון שהקדוש ברוך הוא לא נתן את עבודת המקדש, הוא לא נתן למשפחת גרשון, אף על פי שגרשון היה הבחור, הבנים היו גרשון כעת ומררי, את העבודה קיבלו כעת, אז יוצא שמה? שהשני מקבל. זה שהשני מקבל, לא היה לו שאלה, הרי גרשון הבחור, למה אתה נותן לכעת? כך הקדוש ברוך הוא אמר, אבל שהדבר היה נוגע אליו, הוא לא קיבל את הכהונה הגדולה, שם בא קורח ואמר, אני רוצה את העבודה הזאת. נפלא. זה שמגיע לו, אומר המדרש, שרחתם למתיק סוד, הוא היה באותו רמה של אהרון הכהן, שלא תחשב שהאדם פשוט. טוב, נפלא ביותר. מה נשאר לנו? נשאר לנו 250. מה רוצים ה-250? אומר הברבנאל, ה-250 רצו שהעבודה תחזור בחזרה לבחורות. הבחורות בכל אחד ואחד מהם, זה מה שהוא רצה, לחזור לעבודה של הבחורות. כי עד שעם ישראל חטא בעגל, הבחור בכל בית הוא היה מקריב את הקורבנות. בכל בית הבחור הוא היה מקריב את הקורבנות. כיוון שעם ישראל חטא בעגל, נכנסו במקום הבחורות, נכנסו הלווים. אז הם רצו בחזרה שהעבודה תחזור לבחור שבכל בית והבית. דתן ואבירם רצו שהבחורה תחזור לראובן בכלל. למה? כי הרי מי הבחור מבין השבטים? האחרון בין השבטים הוא ראובן. הם רצו שבכלל, הבחורה בכלל תחזור לראובן. למה העביר אותה ליוסף? יוסף, מה זה נוגע למשה רבינו? כבר יעקב אבינו אמר, פחס כמיים אל תותר. אתה מיהרת והעברת את המיטה של, של, של יעקב אבינו לאוהלה של לאימנו, כי אמרת שמה? שהאימא שלך לא תתבזה. אז לכן עשית את המעשה הזה. המעשה הזה הוא פחס כמיים אל תותר, ולכן איבדת גם את הכהונה וגם את המלכות. זה כבר יעקב אבינו אמר. באו דתן ואבירם אמרו לו, עכשיו, אחרי שהמשכן נחנך, צריכים להעביר את זה למשהו אחר. צריך להחזיר בחזרה את העבודה הזאת לראובן. אז זה היה המחלוקת, זה מה שהיה כאן. אלה הדברים שאומר הברבנאל עם כמה תוספות. אם ככה אומר הברבנאל, שמשה רבינו עונה להם תשובה, התשובה מחולקת לשלושת הסקטורים. בוקר ביודע השם את אשר לו, זה לקורח. קורח רצה להיות כהן גדול, אמר לו חכה לבוקר. בוקר, אתה תראה בבוקר, בבוקר תראה, תקבל תורה, תעשה את זה. ואת הקדוש והקריב אליו, זה כנגד אלה שבקשו להיות, שהעבודה תחזור לבכורות ולא ללווים. אז זהו ענה להם, את הקדוש והקריב אליו. ואת אשר יבחר בו יקריב אליו, זה אלה שהיו משבט ראובן, שרצו שהעבודה תחזור בחזרה לראובן. עד כאן הדברים של הברבנאל, דבר נפלא. אם ככה, עכשיו אנחנו יכולים להבין טוב מאוד מה שאומרת המשנה במסכת אבות. אומרת המשנה במסכת אבות, איזו היא מחלוקת שלא לשם שמיים, זה מחלוקת קורח ועדתו. מה זה קורח ועדתו? מול מי? הפשט הוא של קורח ועדתו הם בינם לבין עצמם חולקים אחד עם השני. הוא רוצה להיות כהן גדול, הוא לא אכפת לו מי יהיה שם בחור או לא. הוא אומר, בכל מצב אני בחור. למה אני בכל מצב אני בחור? כי אני הראשון שנולדתי אצל משפחת יצהר. אבל אלה רוצים שיחזור לראובן. אם הבחורה חוזרת לראובן, אתה לא שייך לעניין. כי הבחורה חוזרת לראובן, אז הם עובדים. אז אתה קורח לא יכול להיות בפנים. אז קורח ודתן ואבירם לא מסתדרים ביחד. כי דתן ואבירם רוצים שהעבודה תחזור ושבט ראובן. קורח רוצה שהעבודה תחזור תישאר אצל שבט לוי, אבל תהיה אצל שבט לוי, אצל הבחור של השני, לא אצל הראשון. טוב? וה-250 איש רוצים שהעבודה תחזור לבחורות, לכולם, לא רק שבט לוי. הבחור ראובן בבית, והבחור של שמעון בבית, והבחור של לוי. כל אחד רצה משהו אחר. על פי זה אומרים, זה הפשט, איזה מחלוקת שלא לשם שמיים, זו מחלוקת קורח ועדתו, הם בינם לבין עצמם, כל אחד רצה משהו אחר. ולכן, היות והיה כאן שלושה חלקים, לכן גם משה רבינו מדבר על שלושה חלקים. בוקר ביודע השם את כל אשר לו, זה לקורח, ואת הקדוש ויקריב אליו, זה לבחורות שרצו להיות במקום שבט לוי, ואת אשר יבחר בו יקריב אליו. עד כאן הדברים, עד כאן הדברים שאומר הברבנאל. מה? מי לא מקבל כלום? בסדר, זה היה ויכוח, הוא טען שאם שבט לוי מגיע, אז מגיע לו. בא משך חוכמה ואומר חידוש עצום בפשט בפסוק. רבותיי, שימו לב למשך חוכמה. אומר המשך חוכמה, אל תערב לי דתן ואבירם וקורח עם 250 איש. אל תערבב, לא כמו, לא דומה. למה? כי 250 איש הקטירו קטורת, לא יותר מ-250 איש.
כך אומרת התורה, נכון? 250 מקטירי קטורת. שואל המשך חוכמה, יש לך עוד ארבע. דתן, אבירם, ואון בן פלט, וקורח. למה אין 254 מחתות? למה יש רק 250 מחתות? כך שואל הספר משך חוכמה, כך הוא שואל, שאלה מאוד יפה. מה התשובה לשאלה הזאת? התשובה היא, און בן פלט, אשתו הרדימה אותו. בסדר, נגמר, אין און בן פלט. אבל יש לך דתן ואבירם וקורח, למה הם לא הקטירו קטורת? אומר המשך חוכמה, רק 250 איש הקטירו קטורת, וקורח ודתן ואבירם לא הקטירו קטורת, ואותם 250 איש גדולי ישראל היו. אלא מה? שאפליאם הכתוב, תראה מה התורה קוראת להם, נשיאי עדה, קריאי מועד, אנשי שם, והיו הולכים בתומם להראות בניסיון מיהו הקדוש, כי חשבו שאינם נופלים במעלתם מהם, ומדוע ייפרדו מיות כהנים גדולים ולוויים לעולם? וכאשר אמר להם משה שיקטירו קטורת, ובזה יודיע השם את אשר לו, תכף עשו וצעשר ציווה, ויקחו איש מתחתו, ועומדים אכן לקבל הופעת הקדושה ממקור הקדושות, הוא השם יתברך. לא כן קורח הוא היה בעל מחלוקת, כדתן ואבירם, הוא מקנה ושונא מפני קינתו למשה, וכאשר השנאה מפני הקינה אין תרופה למכתה, הוא מחפש עלילות על משה, להקטין מעלתו וערכו אצל העם, ודעתו היה שלא לשמוע אל משה מה שידבר, רק הם היבחרו ולא הוא, אתה אל תגיד לנו מה לעשות, אנחנו נקבע מה לעשות, הם היאמרו לו מה שיעשה, שזה יהיה הבחינה והניסיון, ולכן קורח לעג על אותם 250, בדברי לעג ובוז, למור, אתם חושדים את בן אמרם שעשה מליבו, שהוא זה שהעביר את זה מהבחורות והעביר את זה ללוויים. מדוע אתם שומעים לקולו לקחת מחתות להקטיר קטורת? למה אתם שומעים לו? השמיעו לאוזניכם מה שאתם מוציאים מפיכם. את משה אתם מחשבים לבדי ואת קולו אתם שומעים. והוציא בזה דברי לעג וליצנות. וזהו שאמר ויקל עליהם קורח את כל העדה. על מי הוא הכיר קורח את כל העדה? על 250 איש. לא כל העדה ויקל עליהם קורח את כל העדה על מוישה ואהרון. הוא בא צחק עליהם, למה אתם שומעים בקול משה רבינו לעשות מחתות? ויקיע להם את כל העדה. להליג עליהם על מה שהיו לוקחים קטורת, וכאשר עשו, כאשר דיבר משה, לכן אמרו, האחד יחטא, זה קורח לבדו, אבל 250 איש שנעשו מחתותיהם, ציפוי למזבח, על ידם נתקדש שם שמיים, אומר הספר, אומר הספר משך חוכמה, אל תקרב בכלל את 250, יש רק 250 מחתות, לא קורח הכתיב מחתה, ולא דתן ולא אבירם, הם לא רצו לשמוע בכלל בכל מויש רבינו, אז לכן אל תחבר אותם, הם היו מוכנים לשמוע מה שמויש רבינו אומר. בא רשי הקדוש, ואומר רשי, משה רבינו יזם את היוזמה הזאת, זו יוזמה שלו, לקחת מחתה של נחושת ולשים עליה קטורת. מה פתאום הוא ראה לעשות את זה? אומר רשי, אמר משה רבינו, רשי מעתיק דברי התנחומה, אמר להם משה רבינו בדרכי הגויים, יש נימוסים הרבה וכומרים הרבה, והם כולם מתקבצים בבית אחד. הגויים אחד עובד לעס, אחד עובד לאבן, אחד עובד לדולר, כל אחד עובד לאלוהים שלו. אין להם בטפלה אחד, יש להם מלא, אלה של העס מתפללים פה, אלה של האבן מתפללים שם, כל אחד יש לו בית תפילה בפני עצמו. אנחנו, יש לנו בית מקדש אחד, יש לנו משכון אחד, יש לנו אחד, יש לנו תורה אחת, יש לנו כהן גודל אחד, אין לנו, יש אלוקים אחד, הם עשו להם אלוהות הרבה, אנחנו אלוקים אחד, אתם כולכם 250 איש רוצים להיות כהנים גדולים? ככה אומר להם משה רבינו, היי לכם תשמיש חביב מכל, אני אתן לכם משהו חביב מכל, תיקון תפילתי, תורת לפניך, מסעת כפיים מנחת ערב, חביב מכל, ושם המוות הנתון בתוכו, תדעו לכם, בפנים יש שם המוות, שבו נשרפו נדב ואביהו, נדב ואביהו קטירו אש זרה, ומתו, לפיכך יתרה בהם, והיה איש אשר יבחר השם, הוא הקדוש, הוא כבר בקדושתו, וכי אין אנו יודעים, שמי שיבחר הוא הקדוש, אלא אמר להם משה, הרי אני אומר לכם, שלא תתחייבו, מי שיבחר בו השם יצא חי, וכולכם עובדים, אומר רשי, אמר להם משה רבינו, אני מזהיר אתכם, כולכם תמותו, אחד יישאר חי. נו, רשי בהמשך אומר, אמר קורח, מי יישאר חי? אני יישאר חי, למה? אינו איתתו, אומר רשי, הוא ראה שיצא לו שמואל, יצא מצאצאיו, אז הוא אמר, הנה, איך יצא? ולא ראה, אומר רשי, שזה יצא מהבנים שלו שעשו תשובה. טוב, נפלא ביותר.
רבותיי, לפני שנמשיך הלאה, אני רוצה לשאול שאלה. מה מרן שר התורה ברכיים קניבסקי בספרו תמא דקרא, ושואל למה הוא בחר דווקא קטורת? השאלה הזאת מופיעה בהרבה מפרשים. הוא יכל לבחור קורבן, אדם שנכנס לעזרה ומקריב קורבן, ואסור לו להיכנס כי הוא לא כהן, מה הדין שלו? עזר הקרב. למה הוא בחר דווקא קטורת? הרבה תשובות בדבר, אנחנו רוצים להביא את התשובה היפהפייה של רבי חיים קניבסקי שליטה. אומר רבי חיים קניבסקי, ממה התחילה המחלוקת? המחלוקת התחילה בציציס. ציציס, נכון? מה הם אמרו? חוט אחד של תחלת פותר, תלית שכולה תחלת. כמה חוטים יש בתחלת? 500 חוטים. אז אם חוט אחד פותר, אז 500 חוטים. בטח פותרים. שאלה יפה מאוד. בית, מזוזה אחת, שמה והיה עם שמוע פותר, נכניס ספרי תורה, בטח פותר. יפה מאוד. אומר רבי חיים קניבסקי, כתוב בחז"ל, בגמרא במסכת יומא, דף חו"ו, הפיס השלישי, חדשים לקטורת בואו ואפיסו. למה חדשים לקטורת? מי שכבר הקטיר קטורת לא הולך עוד פעם להגרלה. מי נכנס להגרלה? רק חדשים. שואלת הגמרא, למה חדשים לקטורת בואו ואפיסו? אומר רב חנינא, אתה יודע למה? מפני שהקטורת מאשרת. הקטורת מביאה עושר, נכון? הקטורת מביאה עושר. אז אם אתה כבר קיבלת את הקטורת, למה לא תיתן למישהו אחר? אתה כבר נהיית ביל גייט, תיתן לעוד מישהו להיות ביל גייט, שלא יהיה משעמם. אתה תהיה לבד, שיהיה עוד אחד מיליונר, בסייעתא דשמיא, למה אתה לא מפרגן? אז לכן רק חדשים לקטורת, בואו ואסתיתו, רק מי שלא ישתתף. אם נגמר, כולם ישתתפו, אז אתה נותן עוד פעם, אבל אם לא נגמר, יש עוד חדשים, תן להם, נפלא ביותר. הקטורת מאשרת, חוץ מזה, קטורת עוצרת מגפה. מאיפה יודעים שקטורת עוצרת מגפה? משה רבינו ירד מהמרום, כך כתוב, אחרי שהוא התווכח עם הלכי השרת, כל אחד נתן לו מתנה. אפילו מי נתן לו מתנה? השטן נתן לו מתנה. מה אומר לו? קח את הקטורת, קטורת עוצרת מגפה, נפלא ביותר. רבותיי, כמה מחטות צריכים כדי לעצור מגפה? כמה מחטות? אחת. אתה רואה שאהרון הכהן לקח מחטה ועבר בין המתים ובין החיים ואתה עצר המגפה, לא? אמר להם מוישה רבינו, מה אתם טוענים? חוט אחד של תכלת פותר בגד עם 250 חוטים, בטח שלא צריך חוט של תכלת. אמר להם משה, אם מחטה אחת של קטורת מעשירה, 250 מחטאות, מה תעשה אתכם? אתם תהיו הטייקונים של העולם. אם מחטה אחת הופכת אותך להיות מיליונר, שנאמר חדשים לקטורת בואו ואפיסו, אז אם יהיה לכם 250 מחטאות, אין מספיק כסף בעולם כדי לייצר את מה שיש לכם. בן פורת יוסף. ואם אתה רואה שמחטה אחת עוצרת מגפה, אז אם יש לך 250 מחטאות, אז כל החיידקים ילכו לאבו דאבי, הקורונה והכל ילך לאבו דאבי. לא בכלל שהוא יעצור את המגפה. לא יתקרב בכלל עם 250 מחטאות. ומה קרה למעשה? למעשה קרה שמה ש-250 מחטאות הביאה מגפה בעם ישראל. מה עוצר מגפה? מחטה אחת עוצרת מגפה. מזה אתה לומד ש-250 חוטים של תכלת לא עוזרים. מה עוזר כדי לזכור את הקדוש ברוך הוא? חוט אחד של תכלת. אומר פירוש הדבר קונטרה לשאלה שלהם, למה 250 חוטים לא עוזרים? אמר אין שום בעיה, קחו 250 מחטות, תראו אם זה עוצר מגפה או לא. מה ראינו בסוף? שמגף מצר, מחטה אחת של אהרון עזרה יותר מ-250, יוצא שחוט אחד של תכלת עוצר יותר מ-250 חוטים. עד כאן הדברים של מרן שר התורה, הדבר נפלא ביותר. רבותיי, בא כאן רש"י, אומר דבר חידוש. מה אומר רש"י? קחו לכם מחטות, כותב רש"י, כלים שחוטים בהם גחלים ויש להם בית יד. אומר רש"י, הכלי הזה של המחטה היה להם בית יד. מה זה היה? מחטה שאפשר לקחת את הגחלים והיה להם, יש להם מקום להחזיק. רבותיי, ידיד, זה הפעם הראשונה שמופיע מחטה בתורה? זה הפעם הראשונה שמופיע מחטה בתורה? מופיע מחטה בפרשת סחרי מויס, נכון? מה עבודה? מה כתוב? ולקח הכהן מלוא המחטה גחלי אש מעל המזבח, נכון? קראנו בסוף פרשת ויקל, אומרת התורה. ויעש את כל כלי המזבח ואת הסירות ואת היעים ואת המזלקות ואת המחטות. היה מחטה. בשום מקום רש"י לא כותב מחטה שיש לה בית יד. מה קרה כאן שרש"י מצא להגיד המחטה יש לה בית יד? שאלה יפהפייה. רש"י פה נזכר שיש בית יד. שניים שואלים את השאלה הזאת, אחד רבנו עובדיה מברטנורה בספרו והשני בחידושי מהריק. שניים שואלים את השאלה הזאת. רבנו עובדיה מברטנורה אומר, וזה כל כך מזכיר את התקופה עכשיו, ברוך השם פה שומרים באופן נפלא על הכללים של משרד הבריאות בסייעתא דשמיא,
בקיצור, הוא אומר, הוא לקח מחתה באורך של 2 מטר, כי זה התקנון של, של המשרד הבריאות. למה? אמר קורח, דבר יפה, אמר, למה נדב ואביהו מתו? אתם יודעים למה הם מתו? כי המחתה היה עם מקל קצר. באותו רגע ששרף האש, נשרף להם הזקן ונשרפו. אבל אם אנחנו ניקח עם מקל ארוך, וזה יהיה 2.5 מטר, כי זה המרחק של האפצ'י בקורונה, אם זה יהיה דבר כזה ארוך, אז גם אם ידלק שמה, זה לא יתפס בזקן, זה רחוק, נזרוק את זה, והכל בסדר גמור. אומר רבן עובדיה בר תנורא, לכן אומר רש"י כאן, הפטנט שלהם היה, קחו לכם מחתות עם מקל ארוך שלא יגיע אליכם. אלה הדברים של רבן עובדיה בר תנורא. רבותיי, בא חידושי מעריק ואומר חידוש עצום. איפה הקריבו את הקטורת הזאת? איפה שמו את הקטורת? אני רואה שלא הייתם שם. איפה שמו את הקטורת? המזבח. המזבח, איפה? מזבח הזהב, מזבח הנחושת. זהב? מאיפה כבודו לוקח זהב? אה? לא. רבותיי, בפסוק כתוב, ויעמדו פתח אוהל מועד. איפה הם היו? פתח אוהל מועד. נכנסו לאיזה מקום? לא. איפה שמו אותו? רבותיי, שאלה מאוד קשה. איפה תגיד ששמו אותו במזבח הזהב? איפה מקטירים קטורת? מזבח הזהב. 250 מחתות על מזבח הזהב. מה הגודל של מזבח הזהב? קטן זה בדיוק המידה. בדיוק זה המידה. מה? עמה על המה. כמה זה עמה על המה? 50 סנטימטר על 50 סנטימטר. יופי. בגודל של הסטנדר הזה שאני יושב פה, זה הגודל של מזבח הזהב, ועליו שמו פעמיים ביום קטורת. נכון? פרס. יופי. פרס בבוקר, פרס בערב. נפלא. יופי. איך תשים פה 250 מחתות? אתה יכול להסביר לי? איפה נכנסים פה על הדבר הזה 250 מחתות? מה? נס? כבודו אומר נס, אז אני יורד מעניין, אז נגיד רבי חנניה בן הקשיא. אף אחד לא אומר נס. כולם שואלים איך שמו, איפה שמו את זה, איפה נכנס פה 250 מחתות? חוץ מזה אני רוצה לשאול עוד שאלה. כמה זמן לוקח, מה? דחלים, נפלא ביותר. אז את הקטורת, הם לא נכנסו, השאלה, נכנסו בפנים או לא נכנסו בפנים? מה? יכלו להיכנס לתוך מזבח הזהב? לא, למה? זר הקרב יומד. יופי, אז איך שמו? אז איך שמו? מה תגיד לי שכל אחד מה עשה? לקח מחתה בגודל של 25 מטר. ועשה מרחוק, הביא את הקטורת ושפך על הגחלים. פירוש הדבר שדווקא כאן אומר החידושי מעריק. דווקא כאן רש"י אומר שהמחתה היה לה בית יד. למה? כי אם אתה אומר לי ששמו את הקטורת על מזבח הזהב שהיה עליו גחלים, ועליו שמו את הקטורת, אז איך עשו את זה? הרי אסור להם להיכנס. אם אסור להם להיכנס, איך הם נכנסו? לכן אומר רש"י, המחתה הזאת היה לה בית יד ארוכה, וככה שפכו אותה. נפלא ביותר. זה חידושי המעריק, לכן יש בית יד. בא בספר ברקדים חדשים ושואל שאלה, כמה זמן לוקח להביא קטורת לשפוך אותו לתוך, לתוך מזבח הזהב? כמה זמן לוקח? שניות, למה? אז אתה לוקח את המחתה, צריך ללכת מפתח אוהל מועד ולשים אותו שם, נו, אחד יוצא, אחד נכנס. כמה זה? הוא עושה חשבון שלבן אדם לוקח 3 דקות. 3 דקות, כך הוא עשה חשבון. נו, 3 דקות כפול 250 איש, כמה זה? 750 דקות, שהם כמה זה בשעות? 12.5 שעות. אתה רואה חשבון, נכון? בקיצור, 12.5 שעות. 12.5 שעות, בבוקר זה נגמר. בוקר ויודע השם את אשר לו. בבוקר כבר נגמר הפרויקט. איך זה קרה 12.5 שעות? זה מזריחת החמה, עצת הנשמה. איך זה יכול להיות דבר כזה? פירוש הדבר שיש כאן משהו שנעשה שאנחנו לא מבינים. בא תוספות ראשונים במסכת יומה, אומר תוספות ראשונים, יומה י"ז, דע לך שהקטורת הזאת עשו אותה בכלל לא במזבח הזהב. איפה עשו אותה? מזבח החיצון. שמו אותה במזבח הנחושת. מה גודלו של מזבח הנחושת? גדול, בדיוק. כמה? 5 אמות על 5 אמות. מה הגודל שלהם? 2.5 מטר. 2.5 מטר, זה הגודל שלה. נו, שם אתה יכול להגיד,
כבר נכנס במפורת יוסף, נרסים 250 מחתות. כמה שיש את הגחלים כבר, לא צריך להביא 200 גחלים. הגחלים כבר שמה. טוב, נפלא ביותר. אומר הספר, אומר הספר תוספות ראשונים, באמת הוא אמר זה היה, ועדת קורח לקחו מחתה ושימו עליה קטורת, הוראת שעה הייתה. וגם הייתה על מזבח החיצון. כך אומר תוספות ראשונים, זה היה במזבח החיצון, נפלא ביותר. רבותיי, הייתה עוד קטורת שהייתה במזבח החיצון. איזה קטורת הייתה במזבח החיצון? לפני שבועיים, שלושה, קראנו בתורה, נשיאים, הקטירו קטורת, כף אחת, עשרה זהב מלאה קטורת. איפה הקטירו את הקטורת הזאת? גם אם המזבח החיצון, בהוראת שעה הייתה. פירוש הדבר שיש דבר כזה, אז עשו אותו מזבח החיצון. אבל במדרש, בפרשה סחרי מויס, אומר המדרש, מקרה אחד לצדיק ולרשע. מה זה מקרה אחד לצדיק ולרשע? אומר המדרש, אלו בני אהרון דכתיב בהון בשלום ובמישור. לרשע זה הדת קורח דכתיב בהון סור עונה מעל או עלי הרשעים האלה. אלו נכנסים להקריב במחלוקת ויצאו שרופים, ואלו נכנסים להקריב שלא במחלוקת ויצאו שרופים. משמע שמה? שהדת קורח נכנסו בפנים. ככה משמע מהמדרש הזה. שהקטרת הקטורת לא הייתה בחוץ במזבח החיצון, אלא הייתה במזבח הזב. זה מה שכתוב כאן. אומר החידושי מעריק, איך הם נכנסו בפנים? אסור להם להיכנס בפנים. לכן אומר החידושי מעריק, לכן רשי אומר שהייתה לזה מחתה, הייתה לזה בית יד, כי על ידי הבית יד הצליחו על ידי זה להגיע בפנים. בא אברבנאל בשיטה חדשה, אומר אברבנאל, הם לא הקריבו בכלל בפנים, בכלל לא. כתוב שהם עמדו פתח אוהל מועד עם המחתות והתכוננו, היה קטורת על המחתה והתכוננו לשים את זה על המזבח. ועד יצא אש מן השמיים ואכלה אותם, כשהם עדיין בכלל לא הקטירו את הקטורת. לא הקטירו קטורת. הם עמדו אכן להקטיר קטורת, ויצא אש מן השמיים ואכלה אותם. כך כותב אברבנאל. פירוש הדבר, הקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו להגיד להם לקחת, סליחה, מוישה רבינו אמר להם לקחת מחתות, ואז הם לקחו את המחתות ועמדו פתח אוהל מועד, ואמר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, בבקשה, יבדלו מתוך העדה הזאת ואכלה אותם כרגע, וירדה אש מן השמיים ואכלה אותם. והם לא נכנסו לא לפני, ולא לפנים ולפני ולפנים, ולא נכנסו לא מזבח הזהב ולא מזבח הנחושת. ומה? 250 איש מתו עוד לפני שבכלל הקטירו את הקטורת, כך שיטתו של אברבנאל, שיטה חדשה לבאר את העניין. למדנו מה מונח בעניין הזה של מה? מה מונח בעניין הזה של המחתה הארוכה שעליה מדבר רש"י. אנחנו רוצים ברשותכם ללכת עוד שלב אחד, והאמת היא שהחסם סופר אומר אותו דבר, ש-250 איש לא הקטירו קטורת. הם נשרפו לפני שהם הקטירו קטורת, כך כותב החתם סופר. תכף אנחנו נראה, כל הריקויים למזבח, תכף אנחנו נראה, הכל בסדר גמור. הם מכירים את הפסוק הזה, והם אמרו את זה למרות שהם מכירים את הפסוק. אנחנו נראה בעזרת השם מה כתוב. מה? מה קשור 250 לבחורות? לא, אז אמרנו שהיה נציגות 23 סנהדרין קטנה, היה נציגות של 23, זה נותן מספר של 253. אז זה המספר הזה, השלוש זה דתן ואבירם ואון בן פלט. זה נכנסים ל-253, זה 23 סנהדרין קטנה כפול 11 שבטים. כבר הסברנו את המספר הזה, רק און בן פלט פרש ודתן ואבירם וקורח לא רצו להקטיר קטורת, אז נשאר 250. טוב, אם אתה רוצה לקחת 250 זה נר, חוץ מזה שאתה יודע, היום באירועים זה 250 בכל אירוע. אז יכול להיות שזה קשור לעדת קורח. טוב, זה קיצור, נשאיר את זה בצד. מה שנוגע אלינו, בסייעתא דשמיא, אנחנו רוצים רק ללמוד כאן יסוד נפלא. בא הספר שנקרא שמן הטוב זה כאן אהרון, הודפס בשנת תי"ז, לפני 360 שנה, ושואל שאלה עצומה. רש"י אומר שמוישה רבינו הזהיר אותם. תדעו לכם, אחד יבחר, השאר כולם ימותו. כך אומר רש"י, כולם תאבדו. שואל הספר שמן הטוב זה כאן אהרון, אומר איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? משה רבינו רק אמר דבר אחד, ואת הקדוש והקריב אליו. מאיפה לקחת את המושג הזה שמה? ש-250 איש ימותו ורק אהרון יצא חי. איפה כתוב כאן? כתוב ואת הקדוש והקריב אליו, לא כתוב יותר מזה. למה אתה אומר לי שכולם ימותו? כך שואל הספר זה כאן אהרון. הוא רוצה לומר יסוד, רבותיי, זה לא רק הוא. אחרי זה ראיתי שגם אברבנאל אומר אותו דבר. משה רבינו לא הזהיר אותם שהם ימותו, כך הוא אומר. רש"י כותב שהזהיר אותם שהם ימותו. אומר הספר שמן הטוב זה כאן אהרון, דע לך. והאיש אשר יבחר השם הוא הקדוש, היינו, שאחד ייבחר והשאר לא ייבחרו. איך ידעו?
תרד אש מן השמיים על המחתה שלו, והשאר הולכים הביתה, לא יקרה להם כלום. כמו שקרה לגבי המטות, שמשה רבינו אמר להביא את המטות של ראשי הקהל, מה קרה למטות האלה? הביאו 12 ראשי שבטים, הביאו את המטות, אחד פרח, ומה קרה לשאר? שום דבר לא. המטה של אהרון פרח, והמטה של השאר לא פרח. אותו דבר הם היו בטוחים שיהיה במחתות. אחד יקבל אש מן השמיים, והשאר לא יקרה להם כלום. הם לא חשבו שהם ימותו. כך אומר הספר שמן הטוב זה כאן אהרון. בספר נחלת יעקב הוא אומר אותו דבר. הם לא האמינו לדברי משה. הוא אומר שכן חשבו, רק הם לא האמינו שרק אחד יישאר וכולם יאבדו. אלא סברו שהקטורת של אחד מהם תקובל על ידי אש מן השמיים, או על ידי הקר אחר כיוצא בזה. והקטורת של האחרים לא תקובל. מכל מקום לא חשבו שימותו. כך כותב הספר נחלת יעקב. בא אבן עזרא, אברבנאל, ואומר אותו דבר, אומר אברבנאל, ואין ספק שאם היה משה רבינו מבאר להם אמיתת הניסיון, איך יהיה? דהיינו, שאחד ייבחר והשאר ימותו, הם לא היו מסכימים. כך אומר אברבנאל, לא היו מסכימים. אבל משה עליו השלום לא ביאר להם איך תהיה הבחירה. אלא מה? הם לא חשבו שתרד מן השמיים ותאכל אותם, הם חשבו שתרד קטורת על הנבחר, ואז אחד יצא וכולם יישארו בחיים. אומר אברבנאל, אותו דבר היה אצל אליהו בהר הכרמל עם נביאי הבעל והשרה. מה הם רצו? אמרו בו תעשו שתי פרים, ועל מי שתרד מאש מן השמיים, הוא נדע שאיתו הקדוש ברוך הוא, נכון? הם לא חשבו שיהיה משהו אחר. אומר אברבנאל, הם בכלל חשבו משהו אחר. הם רצו לעשות את הפרים, את הפר של אליהו ביחד עם הפר שלהם, ואז מה יהיה? שתרד אש מן השמיים, היא תרד גם על שלהם, הוא אומר. אם תרד על שלהם, יגידו, הנה גם שלנו נשרף. זה מה שהם רצו. הבין אליהו הנביא את מה שהם רצו, אמר רבותיי, אני ואתם עושים שני פרים שונים. אתם תקריבו ראשונה כי אתם הרוב, ונרד אש מן השמיים אצלכם, אחרי זה אני אקריב. אבל שיעלה בדעתם שכולם ימותו, אומר אברבנאל, אין לי ספק, שאם היו יודעים מזה, לא היו עושים את זה. בא השם משמואל, ואומר רבותיי, ברור שהם ידעו מזה. למה ברור לו? כי כתוב בפסוק ואת הקדוש והקריב אליו. מאיפה אתה לומד מהפסוק ואת הקדוש והקריב אליו שידעו? רבותיי, הרב מפוני וזכר צדיק לברכה נכנס לחופץ חיים, זכותם תגן עלינו, ואמר לחופץ חיים, רבי, באירופה משתוללת סכנה נוראה של שואה, מה לעשות? מה אמר לחופץ חיים? הביא לו פסוק בנביא ישעיהו, מה אומר הנביא? והיה הנשאר בציון והנותר בירושלים, קדוש יאמר לו. וזה כתוב על אור הקדושים, תסתכלו ברחוב רעבד, כתוב על הבניין. מה הוא אמר לו כאן? לך לארץ ישראל ותנצל. איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? והיה נשאר בציון והנותר בירושלים, קדוש יאמר לו. מה זה קדוש יאמר לו? אומרת הגמרא, הוא יישאר בחיים. איפה כתוב כאן? קדוש, אומר השם משמואל, זה נשאר בחיים, זה נקרא קדוש. אם קדוש נשאר בחיים, אומר השם משמואל, זה מה שאמר משה. ואת הקדוש והקריב אליו, אחד יישאר קדוש, אחד יישאר חי, כל האחרים ימותו. איפה זה כתוב? זה כתוב בפסוק ואת הקדוש והקריב אליו. מי אמר לך שזה ככה? בשמות רבה, פרשה למתחת, אומר המדרש. קדוש ברוך הוא אומר, קדוש שמתיו, אומר ריבונו של עולם, אתה מבקש שנהיה קדושים? הסר מאיתנו את המוות. קדוש עם מוות לא הולך ביחד. יוצא שקדוש זה מישהו חי. אומר השם משמואל, פירוש הדבר, הוא הקדוש, הוא יחיה, והשאר כולם ימותו. יש לו ראיה מדברי פסוק, עד כאן הדברים שאומר השם משמואל. בקרובה יקדש זה יקדש, זה לא קדוש, יקדש זה משהו אחר. רבותיי, אלה הדברים, ואם ככה אחרי שלמדנו את היסודות האלה, אפשר להתחיל את השיעור. שימו לב. אחרי הסיפור של קורח, 250 איש מתו, מצווה הקדוש ברוך הוא את משה רבינו, להגיד לאהרון, לקחת את המחתות מבין השריפה ואת העזרי הלאה, כי קדישו. יפה מאוד. את מחתות החטאים האלה בנפשותם, ועשו אותם ריקועי פחים, ציפוי למזבח, כי יקריבום לפני השם, ויקדשו, ויולאות לבני ישראל. ויקח אל עזר הכהן את מחתות הנחושת, אשר יקריבו השרופים, וירקעום ציפוי למזבח. למה? זיכרון לבני ישראל, למען אשר לא יקרב איש זר, אשר לא מזרע אהרון הוא להקטיר קטורת לפני השם, ולא יהיה כקורח וכעדתו, אשר דיבר השם,
כאשר דיבר השם ביד משה לו. עד כאן הפסוקים. למה אמר לאהרון, למה לא משה, למה אמר לאלעזר, למה לא אהרון? שאלה שצריך לדבר עליה בהרחבה. טוב, רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. לוקחים את המחתאות, ומה עושים איתם מחתאות? עושים אותם ריקויים למזבח, נפלא ביותר. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה שכבר עמדנו לה בעבר, נחזור עליה. עכשיו יקבל העניין תמונה אחרת לגמרי. כתוב בחז"ל, כתוב בפסוק בתורה, כאשר אדם רחמו לליצן שוכב עם בהמה, מה אומרת התורה? הורגים אותו. ומה הדין של הבהמה? גם את הבהמה תהרוגו. שואלת הגמרא מסכת סנהדרין, אם אדם, באדם חטא, בהמה מה חטא? מה אתה רוצה ממנה? מה אומרת הגמרא? כדי שלא יעברו בשוק ויגידו, הנה זו בהמה שהיה איתה פלוני. נפלא, אפילו בעזרת השם עוד שבועיים נגיע לאתון של בלעם, גם אותה הרגו. למה הרגו אותה? כי אתון התחילה לדבר. הלא אנוכי אתונך, התחילה לדבר דיבורים, וסיפרה מה בדיוק עושה איתה בלעם הרשע, מה עשה המלאך? הרג אותה. כמה חבל, אם היה לנו כזה אתון פה בגן החיות התנכי, את כל הגירעונות של הקורונה היינו מכסים. היא הייתה מדברת כל חמש דקות, היו עושים סיורים, היינו יכולים להתפרנס מזה, לא רע, עיריית ירושלים. מכסה את הגירעונות. לא, כיוון שמכסים אותה, כי מזכרת אבון. נפלא ביותר. אבן שנסקל עם הפלוני, זרקו אבן אחת על מישהו שחילל שבת, מקושש, רגמו אותו באבנים. מה עושים עם האבן הזאת שזרקו עליו? קוברים אותה ביחד איתו. למה? שלא יהיה מזכרת אבון, לא תגיד, הנה זה האבן הזאת שסקלו עם את ינקל ברל, נכון? לכן סוקרים אותה. כמה טוב אם היה לנו אבן כזאת, היינו שמים אותה מול עיריית רמת גן? למה לא? שים כזה אבן, נגיד לו, לא, אתה רואה מה קורה למחל שבס? שיראה מה קורה למחל שבס. לא, קוברים אותה. אתה רוצה לשים אבן, תקנה איתונג ותשים עליו. צריך טוב. ככה יעשה לאיש אשר המלך חפש מקרוב. טוב, נפלא ביותר. אבל לא מעבר לזה. מה אתה עושה עם הרצועה שחונקים את הבן אדם? מה עושים איתה, אומר את הגמרא, אומר הרמב״ם? קוברים אותה. העץ שתולים, אדם שנשכל גם תולים אותו, נכון? מה עושים עם העץ הזה? קוברים גם את העץ, חותכים את העץ. כמובן שזה לא עץ מאכל. לוקחים עץ כזה של חברת חשמל. עץ מאכל זה גם כנסות של חברת הזה, תנו לחיות לחיות. אז זה צריך להיזהר מזה. אבל זה לוקחים עץ ועליו קוברים אותו, נפלא ביותר. למה? כדי שלא יהיה מזכרת אבון. הקדוש ברוך הוא שאומר שלא יהיה מזכרת אבון, אותו קדוש ברוך הוא שלא מרשה לכהן הגדול ביום הכיפורים להיכנס עם זהב לתוך קודש הקודשים. למה אסור להיכנס עם זהב לקודש הקודשים? כדי שלא יזכיר את חטא העגל. אותו קדוש ברוך הוא ששם למלאכים שתי כנפיים כדי לחסות את הרגליים שלהם. למה לחסות את הרגליים? כיוון שכתוב בספר יחזקאל שהרגליים של המלאכים, איך הם נראים? ככף רגל עגל, כך כתוב בספר יחזקאל. אומר, לא, אתה לא רוצה לראות עגל, לא רוצה, תכסה את הרגליים. נפלא ביותר. אותו כהן גדול שנכנס לשרת ביום הכיפורים, בלי זהב. אותו קדוש ברוך הוא אומר לנו, רבותיי, אני מוכן לקבל שופר בראש השנה, ששופר מזכיר את הקדש יצחוק. אל תיקחו שופר שנעשה מפרה. כל השופרות כשרים, אומרת המשנה מסכת ראש השנה. חוץ משל פרה. למה? כי הוא מזכיר את חטא העגל. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיזכירו לו אבונות. הקדוש ברוך הוא התברך שמו לעד, אומר לאלעזר הכהן, בבקשה, קח 250 מחתות, ואיפה תשים אותם? במזבח. שים אותם במזבח שיהיה מזכרת אבון. רבותיי, בא הספר שנקרא שמן ראש, בחלק ת', ואומר, אתה יודע למה? התשובה שעשו אותם אנשים שנכנסו לאדמה, הייתה כזה תשובה מעל יתה, שהתשובה הזאת הפכה את המחתות להיות דבר מקודש. כגון מה? הוא מביא חסם סויפר. חסם סויפר מדבר, זה נמצא בדרשות לשבת תשובה. אומר חסם סויפר, הגמרא אומרת, שאדם שעבר על עבירות שהן זדונות, אם הוא עשה תשובה מאהבה, הזדונות הופכים לו לזכויות. איזה זכויות? איך זה הופך לזכויות? אכלת חזיר. במפורט יוסף, אכלת 700 גרם חזיר. נו, ברוך השם. עכשיו עשית תשובה מאהבה. מה קורה עם 700 גרם חזיר הזה? זה הופך להיות תשובה מאהבו, אז הזדונות הופכים לזכויות. איזה זכויות אתה מקבל? אומר החסם סויפר, הרי זה כאילו אכלת 700 גרם קודשים. אכלת כזית נבילה. עשית תשובה מאהבו, אתה יודע מה נהיה מהכזית נבילה? כזית מצה בליל הסדר. זה נקרא, הזדונות הופכים להיות זכויות. אומר הספר שמן ראש, על פי הרמה הזאת, כאשר המחתה
אלה שנכנסו לאדמה, נכנסו, עשו תשוב וכזאת מאהבה, שהמחתות שלהם הפכו להיות דבר מקודש. זה הפך להיות מה שנקרא מחתה, כלי שרת שאיתו משתמשים בבית המקדש. ככה אומר הספר שמן ראש. בספר שנקרא יהיה הים, הוא מסביר על פי זה למה מוישה רבינו ביקש שיכנסו חיים שעולה. מה אכפת לו אומר שימותו קצת קודם? למה צריכים להיכנס חיים שעולה ולהיחנק שם בתוכו? למה? שימותו קודם ואחרי זה יקברו אותם. אומר הספר יהיה הים אמר מוישה רבינו, אני מבקש ממך ריבונו של עולם, שיכנסו חיים שעולה כדי שבתוך עוד יספיקו לעשות תשובה. אם הם ימותו קודם כבר לא יהיה כוח לעשות תשובה. אומר הספר שמן ראש, הם עשו כזה תשובה מעל יתה, שהפכו את המחתות להיות דבר מקודש. רבותיי, בא מוישה רבינו ואומר להם לקחת מחתות מנחושת. בקטורת יש מחתה מנחושת? בקטורת מה יש? או מחתה מכסף או מחתה מזהב. משנה במסכת יומה, בדף נון ג', בכל יום היה חוטא במחתה של כסף ומערה את הגחלים בתוך מחתה של זהב. והיום, הכוונה ליום הכיפורים, חוטא בשל זהב ובה היה מכניס. אז איזה מחתה היה? או של כסף או של זהב, לא היה משהו אחר. אז מה בא שרבינו אומר? בבקשה, תיקחו מחתות של נחושת. למה מחתות של נחושת? אין בקטורת מחתה של נחושת. מאיפה הביא את זה מוישה רבינו? שאלה נוספת אני רוצה לשאול, ובטח הציבור יודע כאן, שהקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו לקח את המחתות והרקוע לעשות אותם ריקועים ציפוי למזבח, על איזה מזבח מדובר? מזבח הנחושת. למה? אם אתה אומר שהקטירו את הקטורת על מזבח הזהב, אז למה אתה אומר מזבח הנחושת? מה התשובה? אם אתה אומר שיש זיכרון לבני ישראל, לבני ישראל לא יכול להיות זיכרון אם זה מזבח הזהב. למה? כי הוא בפנים, אתה לא רואה את זה בכלל. מה המזבח שאתה יכול לראות אותו? מזבח החיצון. אז זה רק שמה, נפלא ביותר. שכתוב בתורה שצריכים לעשות אותם ריקועים ציפוי למזבח, איך עשו אותם? יש לך 250 מחתות, מה עשו איתם? מה עשו איתם? יש לנו 250 ריקועים. מה זה ריקועים? עיגולים כאלה, נכון? מה אתה עושה איתם? איך אתה עושה אותם? מה אתה עושה עם 250 מחתות? אתה שם על המזבח, לוקח ניטים ויורה ועושה קישוטים על המזבח? מה, מה? עוד פעם? בעץ עשו אותם? מה? התיחו אותם ועשו משטח. נפלא ביותר, אז איך יש עיקרון? אם אתה אומר ששמו עיגולים, אתה אומר, מה זה העיגולים האלה? זה חדש. אומר, העיגולים זה זיכרון. אבל אם על פי דבריך שהתיחו אותם ועשו אותם משטח אחד, אז מה זה יעזור לך? היה כאן כסף, ידבק פה עוד אחד כסף. מי יודע זיכרון? מי שיודע מה שהיה פה בכלל? זה נראה אותו דבר. אז מה הולך כאן? בא רוקח הבלזר מגרמייסה, אומר, לא, עשו באמת כל אחד, שמו קישוטים. היה תלי, היה תלי, הוא אומר, זה זיכרון. ככה אומר הרוקח. בא חזקוני ואומר דובור נוירו, רבותיי, כתוב בתורה, מזבח אדמה תעשה לי. איפה זה המזבח אדמה? איפה זה מזבח אדמה תעשה לי? איפה הוא? יש מזבח החיצון, מזבח הנחושת, יש מזבח הזהב. איפה זה מזבח אדמה? מזבח אדמה תעשה לי. איפה זה? מה כל אחד עשה? בסמיקדוש. במשכון, מזבח אדמה תעשה לי, לא תבנה את המגזית. איפה זה מזבח אדמה? איפה הוא? איזה מזבח אדמה? לא במשכן, במשכן, לא לפני המשכן, במשכן. איפה זה מזבח אדמה תעשה לי? מה? מה בעזרה? מזבח הזהב? מזבח הנחושת, איפה יש לך שם חול? אתה אומר מזבח הנחושת. אז איזה מזבח אדמה תעשה לי? על איזה מזבח אתה מדבר איתי? התשובה היא שמזבח הנחושת היה חלול, היה מסגרת מנחושת, והיו ממלאים אותו באדמה, והיו מקריבים את הקורבן על מה? על האדמה היו מקריבים אותה, רק המסגרת הייתה מנחושת. אומר החזקוני, אמר הקדוש ברוך הוא מה שאמרת, לקחת את ה-250 מחתות ולהתיך אותם, ועכשיו מה לעשות? לסגור את הפתח מלמעלה ולשים עליו משטח אחד של נחושת מלמעלה. היה כאן חידוש, עד עכשיו היה מזבח אדמה, הקריבו על האדמה, עכשיו בא הקדוש ברוך אומר, לא,
עכשיו תיקח את כל ה-250 מחתות, תעשה אותם משטח אחד, ותשים אותם על המזבח מלמעלה, ותעשה להם גג. אומר חזקוני, אז מה הסימן? אומר חזקוני, זה הסימן, שכל הרואה את המזבח הזה שואל, הרי כתיב מזבח אדמה תעשה לי, וממלאים אותו אפר, ממלאים את המזבח באפר. מה טיבו שיש לו גג מנחושת? מה קרה עכשיו פתאום שמו לו גג מנחושת? ואני שאל משיב לו, גג זה נעשה ממחתות קורח ועדתו, שהיו מערערים על הכהונה, וכל העם ישמעו ויראו שלא לערער אורך משה. אז מה התחדש עכשיו? יש עכשיו מלמעלה, כיסוי מנחושת. בא השם משמואל ואומר, מה? אז ביטלנו את מזבח אדמה תעשה לי? אז קורח מה הרוויח? 250 איש הרוויחו, אין יותר מזבח אדמה? עד עכשיו היה מזבח אדמה, מעכשיו אין יותר, מעכשיו יש מזבח נחושת, משהו חדש נהיה כאן, אז הם זכו לדבר מעולה. טוב, רבותיי, אני רוצה לשאול עוד דבר אחד. לפני שניכנס לעניין, נקווה שבעזרת השם נספיק. רבותיי, תן לי רק לגמור את המשבצת הזאת. אומר קורח, סליחה, אומר את התורה, ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי. שואלת הגמרא, איפה יעקב? איפה יעקב? הוא לא רצה, הוא ביקש שלא יזכיר אותו, שנאמר, בסודם אל תבוא נפשי ובקהלם אל תחת כבודי. נפלא! אז אם עכשיו כתוב, ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי, מי זה לוי? לוי זה הבן של זבולון בכלל. לא, זה לא קשור ליעקב, אני בכלל מה, ויקח קורח, בן יצהר בן קהת בן לוי, חשבתי זה בכלל, זנבל קוראים לו. בכלל לא קשור לעניין, מה איזה מזל? שיעקב ביקש, אנחנו לא זוכרים. רבותיי, ושלא כתוב יעקב, אתה לא יודע שזה יעקב. אתה לא יודע שזה יעקב. רבותיי, בעזרת השם עוד שבועיים, שלושה, נגיע פרשת פינחות, בעזרת השם יתברך. מה כתוב? ותקרבנה, בנות צלופחד, בן חפר, בן גלעד, בן מחיר, בן מנשה, ומשפחות מנשה בן יוסף. למה לא כתוב כאן בן יעקב? תגיד, גם כאן בן יעקב. ושם רשי כותב שכולם היו בסדר. כל אלה שמזכירים אומר רשי, כולם מחבבים את הארץ היו. נו, אז תגיד בן יעקב. למה אין בן יעקב? אתה מתחיל עם בן יעקב, אתה ממשיך בן יצחק, בן אברום, בן תרח. תמשיך הלאה, איפה זה נגמר? איפה זה נגמר? שנגמר הדף. לא ככה, יש אנשים שאומרים לך את מלא, יש להם איזה שולשלת של מישהו, אומר בן אחר בן אחר בן אחר בן, מזל שיש צד השני שלו, נכנס לך מאחור. את מי זה מעניין? מה אתה עושה עם זה? מה זה מעניין? אתה כותב את כל השולשלת, מה נעצרת ביוסף? תמשיך בן יעקב, בן יצחק, בן אברום, בן תרח. למה עצרת בן יוסף? התשובה היא שאתה לא צריך בכלל את יעקב. למה? אם הגעת לשבט, אתה כבר יודע מי הסבא. אתה צריך לדעת לאיזה שבט הוא שייך. אם אמרת מנשה, למשפחת מנשה בן יוסף, אתה יודע שיוסף הוא בן של יעקב ובינו, אז לא צריך לכתוב אותו. ויעקב ובינו הוא בן של יצחוק, ויצחוק הוא בן של אברום, אז שמה צריך לכתוב? אז למה אצל קורח צריך לכתוב? שיעקב ובינו אומר, אל תזכיר אותי. משמע מכאן שמה? שאם יעקב לא היה מבקש, כן היו כותבים אותו. והשאלה היא למה? הרי כל השמות האלה שמות של גנאי, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין. משמע שיעקב אם לא היה מבקש, היו מכניסים אותו וזה היה גנאי שיעקב אינו מוזכר שם. והשאלה מה מונח כאן? כדי להבין את הדברים, אני רוצה לעמוד על דבר נפלא. כתוב בתורה, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם זהב, הכסף ונחושת. אומרים חזל זהב זה אברום אבינו שנצרב בכבשן האש. כסף זה יצחוק אבינו שמה? שנעקד על גבי המזבח. נחושת, אתה יודע מי זה נחושת? זה יעקב אבינו שנאמר, ניחשתי ויברכני השם בגללך. שמעתם? נחושת זה יעקב אבינו. שנאמר ניחשתי, מי אמר ניחשתי ויברכני השם בגללך? לבן. אז לבן הוא נחושת. לבן אומר נחשתי, אז יעקב נחושת. הוא נחושת, מה הוא נחושת? בא המהר"ל דיסקין, רבותיי, פילי פלאות. אומר המהר"ל דיסקין, אתה יודע מה כתוב פה? בניחשתי השם ויברכני השם בגללך. זה אותו ניסיון כמו הקדס יצחוק, ואותו ניסיון כמו אור כשדים. למה? אומר המהר"ל דיסקין. יעקב אבינו מעיד בעצמו. מה הוא מעיד? אומר יעקב, הייתי ביום, אכלני חורב וקרח בלילה. ותדע שנתי מעיניי, ואתנה ידעתם כי בכל כוחי עבדתי את אביכם, אומר יעקב אבינו. יעקב אבינו לא יושם בלילה, גנופתי יום וגנופתי לילה.
אומר, תביא לי טרפה, תביא לי אחד, זאב אחד שטרף לך עז אחד. תביא לי אחד, נמר שחטף לך שם כבשים. אין לך אחד. אומר, תראה איזה מסירות נפש. הוא אומר לנשים שלו, אתן הידעתם, כי בכל כוחי עבדתי את אביכם. מה אומר על זה לובון? שם את הגביע באוזן, אומר, ניחשתי, שאלתי את הכשפים שלי והם אמרו לי, לא גנופתי יום ולא גנופתי בלילה, אל תספר לי סיפורים שביום הלך החורף וקרח בלילה. שמעתי שאתה יושן כמו תינוק 12 שעות במיטה, יש לך מזל. ניחשתי, ויברכני השם בגללך. יש לך מה שאומרים, אתה מזל, זה הכל. אל תספר לי סיפורים. עד כאן, אומר המהר"ל דיסקין, הניסיון הזה קשה כמו הקידה וכמו אור כשדים. למה? אומר הספר שער אוירו פרשת ויקל. רבותיי, יש בן אדם עובר שכר מינימום. אתה יודעים מה שכר מינימום? 30 שקל שעה. יש בן אדם, עובד 10 שעות, מתחיל ב-8, גומר ב-6 בערב, יוצא משם 300 שקל. 300 שקל מגיע בידיים. אתם יודעים מה זה לעבוד ביום שלם 300 שקל? שכר מינימום. בן אדם, זה קשה מאוד, אתה מרוויח 1,500 שקל ביום, בחודש, בשבוע. בחודש 6,000 שקל, שכב בית 6-7 נפשות, מה יכולים 6,000 שקל? רק מים, חשמל וזה וזה וזהו, עוד לא הכנסת במבה לפה, הלך הכסף. ממה אתה חיה? איך בן אדם מסוגל לעבוד ברמה כזאת? אתה יודע מה? בן אדם אומר מה שנקרא, טוב פת חרבה ושלווה בה. אם אני בא לעבודה, והבעל הבית מאיר לי פנים, אומר יעקב, תאמין לי, אתה שווה לא 30 שקל שעה, 60 שקל שעה עיניים שלי. אני אוהב אותך, מה אני יכול לעשות? אני קשור בהסתדרות. ההסתדרות לא מרשה לי לעלות מעלה. אני הייתי נותן לך 50 שקל שעה, אתה שווה 60 עיניים שלי. קח 300 בעזרת השם, רק ייגמר הקורונה, והשלב השני של הקורונה, השלישי והרביעי, בעזרת השם, יחזור התעופה והמלונאות, אני מעלה אותך בעזרת השם 60 שעות שאני מפטר אותך, אין ספק. אני מרים אותך לפסגות. אבל הבן אדם חוזר עם 300 שקל, אבל הוא חוזר עם קומפלימנט. חוזר עם קומפלימנט! יעקב אבינו מוסר את החיים שלו, מוסר את החיים שלו בשביל לובון. במקום שלבן יגיד לו, שמע, אני מעריך אותך, מכיר אותך, מכבד אותך, אני רואה את המסירות, אני רואה את העיניים הטרוטות שלך, שאתה לא ישן בלילה. אני מעריך אותך, מה הוא אומר לו? מה אתה מספר לי? אחרי חורף, קרח בלילה, איזה סיפורים. ניחשתי! הכל, הכל את הסיפורים שלך, הכל סיפורים. אני רואה שבא לך מזל, אל תספר לי סיפורים. אומר המהר"ל דיסקין, הניסיון הזה יותר קשה, או שווה ערך לעקידה, ושווה ערך למה? לאור כשדים. כלפי מה הדברים אמורים? רבותיי, ברוך השם, אני יכול להגיד את זה, פה אף אחד לא יעלב. אדם חוזר הביתה, חוזר מהכולל, חוזר מהעבודה, יצא ברוך השם 8 בבוקר לעבודה, חוזר 7 בערב. רואה את אשתו, עייפה, טרוטה, עבדה יום שלם, 8 ילדים בבית, צריכים להכין את הבית, צריכים לרחוץ, צריכים לשתוב, כביסות, 5 פעמים מכונות כביסה, לבשל, ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב. חוזר הביתה, מסתכל עליה, נראית כמו סחבה, שאחרי שסחטו אותה, או לימון של שמיטה. מגיעים עד הגרעינים, הוא נכנס הביתה, מה קרה? מה הפרצוף הזה? מה קרה? מה קרה? אפשר לחשוב מה עשית כל היום, מה? כולו קצת קישואים? מה קרה? מה הפרצוף הזה? אפשר לחשוב שיש לך בית מלון בבית? מה? כולו 8 אנשים? אני מבשל את זה ב5.5 דקות, איזה פרצוף? מה ספונג'ר? קחי צינור תטיזי. את כל זה לוקח בדיוק רבע שעה, מה מכונת פיסה עשית עם היד? שם במכונה, לחץ דרייב, התארר שנה וחצי, עברת מייבש, והכל בסדר גמור, מה הפרצופים האלה? מה? תדע לך שאתה מדבר ככה, זה יותר גרוע מאור כשדים ויותר גרוע מהקדה. שהאישה הזאת תמשיך לשרת אותך באותו נאמנות, אם זה צורת ההתנהגות שלך, הניסיון הזה יותר קשה מאור כשדים. אישה שעובדת בבית ומסרת את הנפש שלה, מטפלת בילדים, היא באה הביתה והבעל אומר, כמה אני מעריך אותך, כמה אני מוקיר אותך, יצאתי בבוקר, בית מבולגן, בא, הכל מבריק, הכל בארונות כמו חיילים, אפשר להצדיע למגבות. יופי! כן עקום, לא עקום, כן קישואים, לא נשרף, כן נשרף, תן מילה אחת ביטחונית, אל תגיד ניחשתי.
נחושת זה ינקב ובינו, לעמוד בניסיון כזה ולהמשיך לשרת את לבן, באותו נאמנות, זה נחושת. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה ללכת הלאה. מוישה רבינו בא ואומר, לקחת מחתות של נחושת. למה של נחושת? למה של נחושת? בא מגל עמוקס, אומר פשוט מאוד. מוישה רבינו מדבר על עצמו. משה רבינו הוא נחושת. איפה משה רבינו נחושת? בסוף פרשת סטרומו, מה כתוב? בכל אדני החצר נחושת. מה המילה הבאה? ואתה תצווה. אומר המגלה עמוקות, נחושת ואתה. לומר לך שמוישה רבינו הוא נחושת. נפלא ביותר, זה המידה של מוישה רבינו, נחושת. מאיפה אנחנו יודעים? בעזרת השם בפרשס חוקס, נקרא בתורה שעם ישראל דיבר בהשם ובמשה, והקדוש ברוך הוא שלח להם נחשים שרפים. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, מה עשה לך? שרף. ושים אותו הנס. מה עשה משה רבינו? שרף ממה? מנחושת. מי אמר לך לעשות מנחושת? הקדוש ברוך הוא אמר לעשות מנחושת? עשה לך שרף ושים אותו הנס. אומר אומגה לעמוקוס, אם כתוב עשה לך שרף, עשה לך. אם אמרת שאני אעשה שרף, אני, מה אני? נחושת שנאמר, וכל אבני החצר נחושת ואתה, אז אני עושה נחושת. בא המדרש רבה ואומר המדרש רבה, דע לך, זהב זה אברום הובינו, כסף זה יצחוק הובינו, נחושת זה ינקב הובינו. אם אתה אומר שנחושת זה ינקב הובינו, איך יכול לבוא משה רבינו ומה? בא משה רבינו ואומר להם לקחת מחתות מנחושת. אם אומר להם לקחת מחתות מנחושת, למי שייכים המחתות האלה? ליעקב אבינו, אחרי יעקב אבינו ביקש שלא יזכירו אותו. אז למה אתה לוקח מחתה מנחושת ועושה אותה מנחושת? הרי יעקב ביקש שלא ייזכר שמו. בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחת כבודי. אם אתה אומר שהוא נקרא נחושת, אז למה אתה לוקח את המחתה שלו? כך שואל השם משמואל, שנת תרע"ד. אומר השם משמואל, תדע לך, כתוב בזויר, זוהוב זה יירו, כסף זה אהבו, נחושת זה תפקיף בדעתו, שנאמר, ואז כנמר. המידה של נחושת, מה היא? המידה של נחושת היא עזות. עזות, אז כנמר. מאיפה אנחנו יודעים שהוא אז כנמר? מאיפה? כשאתה רוצה להגיד על מישהו שהוא משקר בלי להתבלבל, מה אתה אומר לו? הוא משקר במצח נחושה. למה לא במצח כסופה? או במצח זהובה, או במצח ברזלית? לא יותר טוב? מצח נחושה? למה? כי הנחושת היא חוצפנית. כשאתה רוצה לדבר על מישהו שהוא חוצפן, איך אתה קורא לו? נחושה, מצח נחושה. אין כלום, כי לא היה כלום. זה מצח נחושה. שום דבר. זה נקרא, עומד בגבורה, לא ממצמץ אפילו. זה היחסוד הזה. נפלק, רבותיי. בוא נלך הלאה. אומר השם משמואל, כתוב בזוהר הקדוש על הפסוק, בסוג עליו אתה תשבחם. מה זה בסוג עליו אתה תשבחם? הקדוש ברוך הוא משבח את מה? את הגלים. למה הוא משבח את הגלים? כי הגלים מגיעים לחוף, הופ, קופצים למעלה. מה אתם קופצים? מה קרה לכם? הם רוצים לחזור בחזרה לאיפה? להיות למעלה. ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. שלחו אתכם לפה, אנחנו רוצים למעלה. התשוקה הזאת משבח הקדוש ברוך הוא, ומה אומר? אני רוצה להתרומם למעלה. אומר הזוהר, יש מי שיוסף ומשתוקק וחפץ להתרומם, אף שאינו יכול, נחשב לו לשבח. אומר השם משמואל, עזות היא מיתה גרועה מאוד. עזות מיתה גרועה. מאיפה אנחנו יודעים? הוא היה אומר אז פנים לגהנום, ובוישת פנים לגן עדן. נשאלת השאלה, אבל משנה קודם אומר אותו תנא רבי יהודה בן תימא, ויעז כנמר, קל כנשר, אז כצבי גיבור קרי, אתה שולח אותנו להיות אז כמו נמר, אז איך אתה אומר אז פנים לגהנום? מה התשובה? זו מידה, זה מלח, זה סוכר. כשאתה לוקח, אז יש לך סלט ואתה עושה סלט עם עגבנייה אחת, מלפפון אחד ופלפל אחד, מה, כמה מלח אתה שם? אתה לוקח קורטוב מלח ושם למעלה, נכון? אתה לא לוקח ארבע כפיות של מלח, נכון? אם תיקח ארבע כפיות של מלח, א', זה לא יהיה טעים, ב', תקבל לך סלם, נכון? אז מה אתה שם? קצת מלח, יפה מאוד, נפלא ביותר. אבל אם אתה רוצה לשתות סוכר, אתה לא שם שש כפיות סוכר, נכון? גם אם אתה שם, אתה פחות לא מערבב אותם, שישארו שקועים למטה.
אה, כמה צריך לשים? רבע כפית. מה אתה שם? חצי כפית, עוד ציקלמת אחד. או, זה מה שאתה שם. עזות היא מידה מצוינת. אז פנים, ואז כנמר. אבל כמה? במידה. אם כל חל זאת פנים, זה סכנת נפשות. אם ככה רבותיי נוכל להבין דבר נפלא. קורח ועדתו היו עזים. המעשה הזה לבוא ולהגיד, אני רוצה להיות כהן. אני רוצה להיות כהן גודל. אני רוצה לעבוד לשרת. זה תעוזה. אומר השם ישמואל, בסוג עליו אתה תשפכם. כשאתה רוצה להיות כהן גדול, זה מצוין. מצוין. אבל לא ללכת למרוד כמו משה רבינו. זה כבר עזות פנים שהולכת לאיפה? לגיהנום. ה-250 ראשי סנהדראות, הם לא היו עזי פנים ברמה כזאת. הם היו במידה של מה? של אז כנמר. אז כנמר כמה זה? זה טוב. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, לך תגיד לאלעזר, שיקח את המחתות, ומה יעשה איתם? ריקויים למזבח. למה? רק מ-250 מחתות תעשה ריקויים למזבח. למה? כי הנחושת הזאת שמשה רבינו אמר, מהי הנחושת? הנחושת היא מתכת שלו. אם היא המתכת שלו, אומר, תעשה מזה. המידה הזאת של הזאת היא מידה מבורכת. מתי? כשהיא באה במידה, ואז כאן אמר, אז תשתמש בה באופן נפלא. רבותיי, אם ככה נוכל להבין דבר נפלא. מי הראשון שהיה אז פנים? מי הראשון בעם ישראל שנקרא בשם אז פנים? אתם יודעים מי הוא? שמעון ולוי נקראים עזי פנים. אומר יעקב, הבינו בפרשת ויחי ארור הפעם, כי אז בעברתם, כי קשת החלקם ביעקב, אפיצם בישראל, אז מה הם? עזים, עזי פנים, זה הם. עזי פנים, מידה נוראה. אבל הבאנו בשבוע שעבר את הגמרא בביצה שלושה עזים הם. כלב בחיות, תרנגול בעופות, וישראל באומות. אז אמרת שזה טוב, לא? אז עזות זה טוב או לא טוב? מה אומר יעקב אבינו? אתם ארור אפם כי יד וברתם כי קשתה, לכן מה? אחלקם ביעקב ואפיצם בישראל. אז עזי פנים זה טוב או לא? כשעורף זה טוב או לא? כשעורף זה לא טוב, נכון? אנחנו אומרים, שאין אנו עזי פנים וקשי עורף לומר לפניך, השם אלוקינו, צדיקים אנחנו, נכון, ולא חטאנו. אז כשעורף זה לא טוב, אז מה משה רבינו מבקש? כי עם כשעורף הוא, וסלחת על אבוננו וחטאנו. אמר, הם עם כשעורף, לכן וסלחת? לא הבנת. מה התשובה? במידה. כשעורף זה מצוין. יאמרו לך, יגיד, תחלל שבת, ייתנו לך מכות, אומר, תן, אני לא מחלל שבת. תן! יבוא להגיד לך, תעשה ברית מילה, אומר, תן, אני לא אעמוד בזה, אני עומד בזה. אני עם כשעורף. הזאת היא מידה מצוינת כשהיא באה במידה. יותר מדי, היא מידה חצופה. מי היו החוצפנים הראשונים? אתה יודע מי החוצפנים הראשונים? שמעון ולוי, נערים בני 13, הולכים לשחוט עיר שלמה. שכם! הולכים להרוג עיר שלמה. אומר יעקב, הנה ארור הפעם כי אז. לכן מה? אחלקם ביעקב ואפיצם בישראל. אומר רק לי יקר, לא הבנתי, אמרת שהם אז. אז מה אתה אומר, אחלקם ביעקב? אומר יעקב, הנה, שני שבטים הם מרוכזים, ואז לא טוב. מה אני אעשה? אני אפזר את זה. קצת מלח בסלט הזה, קצת מלח בסלט הזה. לא תרכז אותם. אצל לוי ושמעון, כל עזי פנים. לא, נפזר את זה. נשים קצת בקישואים, קצת במרק, קצת בזה. לא תשים הכל בתוך סל אחד. החלקם ביעקב, אפיצם בישראל. אם ככה יוצא, למדנו מכאן שמה? שהמידה הזאת, מה? המידה הזאת של הזאת היא מידה טובה. היא מידה מבורכת. מתי? כשהיא באה במידה. אבל אם מה שלא במידה, אז מה עושים? היא מידה מסוכנת מאוד, זאת המידה, היא סכנה גדולה. לכן אומר משה רבינו, הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, קח את המחתות האלה, כי ה-250 איש היו אנשים שרצו להתרומם בלי למרוד במשה רבינו. זה המידה של מה? של אז כנמר. את זה תיקח ותעשה ריקויים למזבח. אם מישהו ישאל, תגיד, למה יש כיסוי למזבח? תגיד לו, אדוני, פעם היה מזבח אדמה, תעשה לי. עכשיו תראה מה קרה מהעזות הזאת. אתה יודע מה קרה מהעזות? מהעזות הזאת התרומם שמה? התרומם, עד כדי כך התרומם, שהמעשה הזה הלך ונחקק לדורות על המזבח. זה מה שכתוב כאן. אם כך, הפסיד סעת הדשמיה, אני רוצה לומר דבר נפלא ביותר. שראיתי בשם האדמור מבלגוריי. האדמור מבלגוריי זה אבא של האדמור מבלז, שליטה. האח של רבן מבלז.
בא אדמו"ר מבלגוריי, אני חשבתי על זה, אבל פחדתי לומר. היום יש איזה מקום, אני מסודר. אומר האדמו"ר מבלגוריי, יעקב אינו אמר, אל תזכיר את השם שלי. בסודם אל תבוא נפשי בקהלם אל תחת כבודי. מה אכפת לך שיזכירו את השם? בין קודם שאתה שם. אתה פשט הוא שבאותו רגע שם אתה מזכיר את השם, אתה יודע מה קורה? אם אתה מזכיר את השם, אתה שייך לעניין. סימן שיעקב אבינו שייך לעניין. למה שייך לעניין? אמר האדמו"ר מבלגוריי, אמר יעקב אבינו, עוד יכולים לומר שמי שעשה פעם ראשונה את הדבר הזה, שרוצים קורח ועדתו, הייתי אני. מה הם רוצים? קורח רוצה שאהרון לא יהיה כהן גדול. מי יהיה כהן גדול? קורח יהיה כהן גדול. וזה מה שהוא רוצה. אותם 250 רוצים מה? רוצים שהעבודה תחזור לבחורות. אמר, דתן ואבירם רוצים שהעבודה תחזור לראובן. כל אחד רוצה משהו אחר. מה יגידו? אומר האדמו"ר מבלגוריי. מה אתה רוצה? גם יעקב אבינו עשה אותו דבר. איפה הוא עשה אותו דבר? בשעה שהוא ראה שעשיו קיבל את הבחורה, ועשיו קיבל נולד בחור, והיה לו בחור, מה הוא ראה? ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף, אמר, בבקשה, ליתן עינה מן האדום האדום הזה. מה הוא אמר לו? מכרה כיום את בחורתך לי. למה? אומר רש"י, אמר יעקב, אין רשע הזה כדאי להיות בחור. למה לא? כי אם הוא יהיה בחור, אז הוא צריך להקריב קורבנות, כי העבודה עד חטא העגל הייתה בבחורות. אז מי מקריב קורבנות בבית של יצחק אבינו? מי מקריב קורבנות? איסו! אמר יעקב אינו מיכה, אדוני, תביא את זה, לא רוצה שיהיה אצלך בידיים. לא רוצה שיהיה אצלך בידיים. אז מי הראשון שלקח את העבודה מאח שלו? מי? יעקב אבינו לקח. אז מה אתה רוצה ממני? אני, יש לי ממי ללמוד את העניין. אני למדתי מיעקב, כשלא מצא חן בעיניו שעשיו הוא הבחור, הוא קנה את זה ממנו. זאת אומרת שאפשר לקחת ממישהו את העבודה כשלא מוצא חן בעיניך. אומר יעקב אבינו, אוי ואבוי לך אם תזכיר אותי בתיק הזה. אוי ואבוי לך. בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחת כבודי. שלא תעיז להכניס אותי בתיק הזה. למה? אל תעיז להשוות. אל תעיז להשוות ביני לבין אהרן הכהן. שם אתה מדבר על מה? אתה מדבר על אחד רשע שבאותו יום שאברהם אבינו מת, הרג את הנפש, בא נערה מורסה, כפר בעיקר, כפר בתחיית המתים, חמש עבירות עבר באותו יום, אומר את הגמרא בבא בתרא, אצלו בידיים אתה רוצה להשאיר את העבודה? רוצח, שופך דמים, אותו אתה רוצה, חוטף נשים מיחד יד בעליהם, אותו אתה רוצה לעשות כהן גדול? לא יקום ולא יהיה. אבל אתה הולך להשוות את זה מול אהרון הכהן, אוהב שלום ורודף שלום, אתה הולך לקחת ממנו את העבודה, אל תזכיר את השם שלי שמה, אני לא שייך לפתיק הזה, אני לא שייך, לא דומה, לא כמו. אם ככה רבותיי, אנחנו רוצים בעזרת השם לקחת יסוד נפלא. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, תיקח את ה-250 מחטות, לא נדע, לא, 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 לא דתן ולא אבירם ולא קורח. למה 250 מחטות? כי 250 מחטות הייתה להם עזות של איזה עזות? איזה סוג של עזות? עזות של אז כנמר. אז פנים לגיהנום זה דתן ואבירם וקורח. אלה אז פנים לגיהנום. זה היסוד הגדול שכתוב כאן. אם ככה רבותיי, בזה נסיים בסייעתא דשמיא. למדנו מכאן שעזות, שהיא עזות מבורכת, זו עזות שנחקקת על גבי המסבח, זה בסוג עליו אתה תשבחם, זה היסוד הגדול שלמדנו כאן. אם ככה בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, נוכל להבין איך מסיים רבי יהודה בן תימא את המשנה שלו. רבי יהודה בן תימא אומר, ובזה פותח הטור את הספר שלו, רבי יהודה בן תימא אומר, ואז כאן אמר קל כנה שרס כתפי גיבור כארי, לעשות רצון אביך שבשמיים. הוא היה אומר, אז פנים לגיהנום ובושת פנים לגן עדן. הגיהנום, קורח שנכנס לגיהנום, הוא אז פנים. ה-250 איש, ואז כנמר, זה בסוג עליו אתה תשבחם. הם נכנסים איפה? הם נכנסים בתוך מה? בתוך ריקועים למזבח. זה דבר מבורך. מסיים רבי יהודה בן תימא את המשנה. יהי רצון מלפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו. רבותיי, השבת שבת מברכים חודש תמוז, יהי רצון שפרשת הקטורת הזאת שעצרה את המגפה, תעצור את המגפה מעל כל ישראל, ונזכה לבניין הבית השלישי במהרה בימינו, אמן.